יום הולדת שמח לך ולי? ולי. לך? כן, יום הולדת שמח לך לך? ולי. ולי? נרים לחיינו עוד קנקן אחד של תה. כן, יום הולדת שמח לשנינו. יום הולדת אחד יש בלבד בכל שנה. רק יום הולדת אחד בתריסר חודשים. אבל יש 364 אין ימי הולדת. וזו הסיבה שהיום אנחנו נפגשים. אז היום גם לי יש אין יום הולדת. גם לך. איזה עולם קטן. אז אם כך, אין יום הולדת שמח. גם לי? גם לך? אין יום הולדת שמח. יש לי? כן, לך. עכשיו הביאי משאלה איתך יחדיו נשמח. אין יום הולדת שמח גם לך. מעפעף העטלף, למה הוא כה מתנשף? שם בינות לעננים, כמו טסטי מעלה עדים.